זה אומנם גרסה מחודשת ומעודכנת ומרעננת, אבל כאילו זה ג'ון טרבולטה במיטבו, אתה זוכר? מה זה אני זוכר? זה פעם ראשונה שנסעתי לחוץ לארץ, הייתי בן 13, חזרתי, קניתי לי מתנה אחת, את האלבום הכפול, זה היה כזה גדול, של סאטרדיי נייט לייב, שכזה טרבולטה עם היד, ופי ג'יז שהיו שרים בקולות מסורסים, וואו, זה היה פצצה, פצצה. עברו איזה שנה, שנתיים. 30-40. אתה יודע, יש לי יום הולדת מחר. רציתי לי זה, גדלת להציגה באמת? כן, מה עושים? אתה יודע, יום הולדת מחר. כן. כאילו, ערב תשעה באב. איך חוגגים? איך חוגגים? לא יודע. בוכים על חורבן בית המקדש. באמת, מה תעשי? זה מהימי ההולדת האלה שאתה בוכה על זה שאתה מזדקן. תאלצו להישאר בבית ולחגוג בבית, אה? ולבכות, כן. כן, שטויות. אני, לדעתי, את איבדת פה כמה שנות חיים מאז שאני ראיתי אותך לפני חודש. את נראית... את בנסיגה, במובן חיובי. זה היה נשמע כאילו אני הזדקנתי. לא, להפך, את הולכת אחורה. נהייתי צעירה יותר. כן, אני אומר לך, הרעיונות הזאת שלך מטרידה אותי. אז בואי אני אגיד לך משהו שאולי יחזיר אותך לפרופורציות ויוכל לך את הרעיונות המעצבנת הזאת קצת. תשמעי, סוף סוף יש תיעוד מדעי בעיתון, ולא רק בארץ, בעולם. המרכז הלאומי האמריקאי לחקר האוקיינוסים והאטמוספירה דיווח שהטמפרטורות של המחצית השנה האחרונה הן הגבוהות ביותר שתועדו אי פעם. זאת אומרת, רשמית, מדעית, חם פה בעולם הזה, כמו שלא היה חם בהיסטוריה אף פעם, ואני מבסוט מזה. כי אני מאלה שחם להם ומזיעים, והם אמרו תורידו את אפילו מזגן ל-15 מעלות, וכולם אומרים להם, אתה חם לך, אתה יש לך בעיה. לא, גברת, זה מדעי, זה העולם, ואתם צריכים להתרגל, אתם עם האדם הקר, אתם הבעלי חיים האלה שלא חם להם אף פעם. סליחה. כן, אני שומע. קודם כל זה נמדד באירופה, וזו עובדה שהאירופאים באים לארץ בשביל להתקרר כרגע. כן. הם באים מישראל קר להם. כן, גם זה יש היום. הם בוכים על זה שקר כאן. גם זה יש היום בעיתו. זה כאילו, אתה יודע, הכל יחסית. זה נכון, יש 37 מעלות, בברלין היה השבוע, אמר לי בן אדם. ופה 31 מעלות, 32 מעלות. כן, 400% לחות, וזה לא רק בגללך לחות, או אצלך לחות, זה באוויר, נו, זה כתוב בעיתון. רגע, מאז שמודדים את החום זה ככה, מאיזה שנה מודדים? 200 שנה, אני חושב, מאז המאה ה-19, מסוף המאה ה-19. ומה היה לפני? אני לא כזה עתיק בשביל לזכור. לא, תדע לך, מה הכי חם? חם פה בקלות. היו ימים שהיה יותר חם, אני אומרת לך, נו. אולי כשאת נולדת לפני סוף המאה ה-19 היה יותר חם. ששמעון פרס נולד. יכול להיות. חוממים פה, אני בטוח היה יותר חם. חוץ לזה לא כל כך חם. לא חם. אני לא חם לי, אני קר לי, אפשר לחבות פה את המסגן? לא. הקור שלך זה קור פנימי, זה קור נפשי, זה לא מספיק. לא עשית את זה, את רואה? אם היה קצת יותר חם, היית זוכרת. גם נגיד יגוב חם. פחד. זה גם זה גם איזה 30 שנה, לא? מה? זה גם איזה 30 שנה, לא? כמה דקות יש לי פה? מה, טלפון?